מה קורה חברים? ערוץ גוכשטיין פליי, בוא נמשיך במיינקראפט היום, היום, היום אני רוצה לראות אם אפשר להגיע איכשהו לשמיים, לגעת בעננים, אי אפשר לגעת בעננים, כן אפשר לגעת בעננים, בוא נבדוק את התיאוריה הזאת ונראה. אני פה למעלה, אתה רואה, בניתי פה. בניתי פה את הדבר הזה, אני רוצה לראות אם אני יכול להרים את זה כמה שיותר גבוה לשם ולהגיע ל... לא יודע, לסוף של המפה, או לא יודע, לעננים האלה, אם אפשר לקחת אותם, אני לא יודע, בוא נראה את זה. נעיף מבט, אחי. חוץ מזה, יש לי פה איזה צו, אחי, ששוחה, לא יודע מה, איך הוא הגיע לפה, ולמה הוא חושב שיש פה מים, אבל אין פה מים, אין פה כלום. את האמת, אני רוצה לעשות תעלה כזאת שתביא לי פה את המים, כי הים פה, ככה תעלה לפה, וככה שכל המקום הזה יהיה במים, בקיצור. פה מה שאני חושב לעשות זה פשוט לבנות, להתחיל לבנות ככה את הדברים האלה, ככה לבנות פה סולם, וככה להמשיך לטפס למעלה עד שתגיע לאן שתגיע. אבל לא יודע, נראה לי זה ייקח מלא זמן. נראה לי שהדבר הזה ייקח מלא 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 זמן, כי אתה צריך לקפוץ ממקום למקום, וזה בכלל לא נוח, ובלילה מתופפים פה כל מיני יצורים וכל מיני דברים כאלה שהם יעשו לך פה בלגן. אבל נראה איך אפשר לעשות את זה ככה בלי כל הבלגן. סולם, בטח זה ייקח מלא זמן, זה בטוח, אבל נראה. בינתיים כבר בניתי דבר כזה תוך איזה כמה דקות. תכף זה הולך די מהר, אתה עולה עם הסולם ואתה מגיע לפה לשפיץ הזה, ואתה יכול לבוא לכאן ולהמשיך לבנות. אבל זה ייקח כמה דקות, נראה לי בטוח, אפילו נראה לי כמה שעות, כאילו עד כמה אתה יכול לעלות, תמיד יש לך פה די הרבה. לא יודע, נעיף מבט. עכשיו לילה נלך לישון ונקום בבוקר. סולמות עוד שני גמרים לי, אני צריך לרדת למטה. אני מקווה שאני ארד למטה ואני לא ייפול, אני אעשה סייל לפני שאני יורד, כי אם אני ייפול זה יהיה באסה. אתה מבין? זה יהיה חבל, פשוט חבל. הגובה דווקא די גבוה, אני רואה עכשיו... מה נגמרה? אני רואה דווקא עכשיו את כל המפה, רוב המפה אני רואה. וואו, וואו, תראה איזה יופי רואים מפה. יש לך פה נוף מטורף, לבנות בית בגובה כזה זה קטלני. אולי זה מה שאני אעשה גם. בית בגובה או משהו כזה. השאלה אם הוא יגיע לעננים או לא. זה כל הקטע שאני רוצה לבדוק. גם אני רחוק מעננים. אני עוד שנייה קרוב לעננים, בוא נה. יש מצב שהוא באמת מגיע לעננים. אני כבר בגדול, תראה איזה גובה. איזה גובה, אחוז שילינג, תראה מה זה, מה זה, מה זה הדבר הזה, מה זה הדבר הזה, תראה איזה גודל, יאללה. בוא נמשיך לבנות, בוא נמשיך לעלה למעלה עכשיו. צריך לעלות למעלה ולהמשיך לבנות, נראה עד איזה גובה אתה יכול להגיע בכלל, יכול להיות שאתה באמת יכול להגיע עד עננים ולקחת עננים ואף אחד לא יודע מזה בכלל. יכול להיות שנגלה פה זה סוד. הנוף פה הוא קטלני רצח, הנוף אין מה להגיד, קטלני רצח. תראה, אני כבר יכול לראות הכל מפה, אני רואה שם, אני רואה איזה חור ענק שזה לא יודע מה זה בכלל, זה משהו מטורף. והמפה ממש גדולה, המפה ממש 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 גדולה. זה המקום הזה למשל, כן הייתי רוצה להגיע לשם, כי יש שם מנהרה ממש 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 מערה, לא מנהרה, מערה ממש ממש גדולה. יש פה נהר, שם אין כלום. בקיצור, נראה ממש קטלני. איך בונים? ממשיכים לבנות. ממשיכים לבנות עד המקסימום שאפשר להגיע. אני כבר ממש על הקו של העננים, והוא ממשיך לבנות לי. שזה, לא יודע, משהו פה מוזר. כמה אתה יכול לצאת מהגלקסיה, כאילו מה? אני עוד שנייה מעל העננים. הנה, אני בתוך הענן. אני כבר נכנס בתוך הענן, הענן כבר נכנס בי, תראה. הענן כבר פשוט נכנס בי. אני יכול איכשהו לקחת אותו? אולי אני יכול לקחת אותו? או שהוא רחוק מדי? אין מצבה? הענן ייכנס בתוך ה... הענן מתחתיי כבר פשוט. תראה, הנה, הענן מתחתיי, אני נכנס עכשיו בתוך הדבר הזה. אני כבר מעל העננים. אני כבר מעל העננים, מעל העננים, מעל, למעלה. זהו, בגדול, זהו, זה הסוף. 320, זה הסוף. יותר לא יכול לשים, רק פה אני יכול לשים, פה יותר אני לא יכול לשים שום דבר. וואו, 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 כמה? כמעט שעתיים וחצי לבנות את כל הדבר הזה, וואו, זה פשוט מטורף. השאלה אם אני יכול איכשהו לבנות פה את המגורים שלי או משהו כזה, כי איך אני פונה, בונה בצד, איך אני יכול לבנות בצד? וואו, בוא נזהה עם טורף, מה זה? זה גובה, הוא שינים. חבל שלא רואים הכל בגלל כל העננים האלה.
בגלל כל העננים האלה, תורה, אתה לא רואה את כל המרחק הזה, שם איפשהו היה, פה, הנה, פה היה את הדבר הזה, הנה, פה המערה, המערה הזאת. יכול להיות שלשם אני אלך, ונראה מה קורה שם. בקיצור, זה בניתי, צריך למצוא איזה דרך פה אולי להסיד, להקים איזה בית, איזה מצפה או משהו כזה. הנה, השמש שוקעת, וקטלני רצח. קטלני רצח, בוא נרד. איך יורדים? הוא יורד עכשיו איזה דקה, אולי משהו כזה בערך. משהו כזה, כבר חושך, ניכנס לבית, נלך לישון, נעשה שמירה, וזהו, נעשה פרק 4 כבר, פרק 4 זה יהיה רוב הסיכויים לנקות שם את כל המערה הזאת שנכנסנו ב-3, לנקות שם הכל, לקחת כל הדברים, לבנות כמה דברים, כי יש פה כל מיני דברים מעניינים שאפשר לבנות, לא יודע, כל מיני דברים, כל מיני ארגזים כאלה, כל מיני חרטות כאלה, לא יודע מה זה, צריך לבדוק, לראות, וזהו זה.